לא רציתי להזכיר את יום בריאת העולם, ולמה? אני אסביר, אני אסביר. אבל אתה מתזכיר. אני אסביר, כשהוא יזכיר, מה אני אעשה? כתוב שבחפי ניסן, חפי אדר, חפי אלול, לפי רבי אליעזר זה יום בריאת העולם. כי לפי שיטתו שבתשרי נברא העולם, אז היום של א' תשרי זה יום שישי. לעומת זאת, למאן דאמר שבניסן נברא העולם, אז היום של בריאת העולם מסתבר שא' ניסן הכוונה ליום רביעי. ככה יש לזה הרבה ראיות. ממילא לפי זה יום בריאת העולם זה לא חף... החיבור הזה בין חפאי אלול לחפאי אדר הוא לא מדוקדק, ולכאורה רק בחפזיין על אלול, חפזיין אדר, זה התאריך שבו אנחנו מתייחסים כיום בריאת העולם. מצד שני יש כאלה שכן עשו את החיבור הזה, אז אני לא יודע מתי להזכיר, אבל אני לא מזכיר אף פעם, לא בחפאי ולא בחפזיין. למה בחפזיין? מה אחרי שבאנו של חפזיין? כי אז היום הרביעי זה א' ניסן. אם אנחנו נגיד שרבי אליעזר ורבי יהושע חולקים לפי שתיהם א' היה בשבת, אז ההבדל ביניהם צריך להיות הבדל של יומיים. זה הבדל שהוא לא הגיוני מבחינת מולדות, מבחינת החשבונות. אנחנו צריך להגיד שפי כל אחד בריאת העולם שנים אחרות. לכן תוספות כבר מטוען את זה, שכל ההבדל ביניהם הוא לא מתי זה, אלא מתי אנחנו מתייחסים ליום בריאת העולם. האם לאלף ניסן שחל ביום רביעי, או לאלף תשרי שחל ביום שישי. בקיצור, זה חשבון, ואז מילה המחלוקת ביניהם רק על חצי שעה בזמן המולד, זה לא כל כך הרבה. לכן בכל אופן, חפי אדר קשה לומר שהוא יום בריאת העולם, אבל עדיין אי אפשר להגיד את חפזיין, כי יש כאלה שמושבים כל יותר חפים. בכל עוד דיבר.